חג שמח לכל אוהדי ראשון לציון. חג שמח. חג שמח, חבר'ה. חג שמח. חג שמח, Happy Passover, מכבי ראשון. מאחל לכל מי שצופה בקליפס הזה, מודפקה, חג שמח. אני מאחל לכם שנה נפלאה שתהיה, שתיגמר יותר יפה ממה שהתחילה, שיהיה לכם חג שמח וכשר. אוהב אתכם, שמח לראות אתכם במשחקים, שמח לשמוע אתכם, ואני איתכם. חג שמח לכל הכתומים של העיר ראשון לציון, שנמשיך לשמח אתכם ואתם אותנו, ושנגיע הכי רחוק שאפשר, ושיהיה לכולם חג שמח, כשר ונחמד עם המשפחה וגם איתנו. חג שמח וכשר לכל האוהדים באשר הם. אנחנו עובדים קשה בכדי שאתם תהיו שמחים, ואם מדי פעם זה לא קורה, תדעו שתמיד אנחנו עושים את המקסימום להצלחת הקבוצה. עוד פעם חג שמח וחג החירות, שיהיה לנו חירות בראש מכל השטויות, ושנדע להגיב רק בצורה חיובית לכל הדברים שקורים לנו.